אז תגיד לי, טוב, אתה לא חייב להסתכל אליי, איך קוראים לך? ידידיה. ידידיה. כמה זמן לקח לך לעשות את הטלטלים המופלאים האלה? זה טבעי? לא עבדת עליהם? על הפאות עבדת? כן. כמה זמן לקח לך? מה, לגדל? כן. זה מגיל 3 יש לי פאות. זאת אומרת מגיל 0 בעצם, אבל הטלטלים שלך, תשמע, משהו. אולי גם לגדל טלטלים. לא, אני לא מטולטלת. כל הכבוד, בחיי יופי של טלטלים יש לך. נהדרים, תודה לך.